היא לא מתאימה, היא פותחה או הותאמה לנו לפני כ8 שנים, וסיימה את חייה. מטלוויז'ן זה חברת סטארט-אפ שמתעסקת בדיאגנוסטיקה של מחלות רשתית. אנחנו מפתחים מכשור רפואי וענן שמאפשרים לנטר חולים שיש להם מחלות רשתית, מתוך מטרה לספק להם טיפול אופטימלי ובתזמון נכון, ובסופו של דבר להציל ראייה. אנחנו כבר עובדים שנים רבות עם מערכות ניהול שונות, והגענו למצב שבו המערכת הנוכחית כבר לא משרתת אותנו. לא היה לנו עניין להמשיך באותו סוג של מערכת בגלל צרכים פיננסיים של איחוד חברה אמריקאית עם חברה ישראלית. בעצם המעבר הגדול היה מעבר לנטסוויט, שזאת פלטפורמה שאמורה להיות הרבה יותר נוחה וגמישה ומאפשרת גישה עננית. מור והצוות הם אלה שעזרו לנו להטמיע את המערכת בעצם בפעם הראשונה בחברה, לעשות את המעבר מהמערכת הישנה למערכת החדשה. הם עשו את זה בצורה מאוד גם ידידותית למשתמש, גם מאוד דידקטית. מהרגע שהספק הקודם שעשה את ההטמעה עזב, זה אחרי שהחברה בארצות הברית עלתה, אנחנו לקחנו את ההובלה בישראל, העלינו אותם לאוויר עם תהליכי רכש, עם רכוש קבוע, עם מלאים, עם תהליכים בין חברתיים, וכולל כל התדפיסים שהם צריכים פה משלב הזמנות הרכש וכלה בהזמנות של הספקים. אנחנו אמורים, וזה בתהליך, לשפר מאוד את תהליכים שלנו מתהליכי הרכש והחיוב וקבלת הסחורה, דרך ניהול מלאי וחיוב בחשבוניות, את הצד שלו אנחנו מוכרים. אז זאת אומרת לעשות סדר, לעבוד כמה שיותר פייפרלס, כמה שיותר סטרימינג וכמה שיותר שקוף לחברה האמריקאית ולחברה הישראלית. מהרגע שלקחנו את ההובלה בישראל, תוך 6 שבועות עלינו לאוויר. העבודה הייתה מאוד נעימה ונוחה ומהירה. חברת WinIT יכולה לדעתי לעזור לעסקים מסוגים שונים, להבין את התהליכים העסקיים של עצמם, לנתח אותם עד הסוף ביחד, ובסופו של דבר להציע פתרונות וגם ליישם אותם בצורה זריזה ומועילה.